ראשי אף לאחור לא מצליח להפסיק לספור כשהגעתי ל-77 לא יודע עוד מה משהו קרה יכולתי בעצם לחזור בתשובה אז לקחתי כדור שמעודד את המחשבה נדמה ש-77 לא יודע עוד מה ממתקים מכבי מנצחת את הרוסים ורוב האזרחים הצביעו מחל ב-77 הנה חייל בצבא ההגנה ועל הצוואר גיטרה מתחת למיטה הייתה בי אהבה בשפע ב-77 Yeah.